שלום, חברים בימים לסרטון הזה, אתם מוטיף מיינקראפט, ואתם צופים בפרק ראשון בסדרה חדשה של Wither Challenge by Hypixel. אז כן, משחק מפה, משהו שרציתי לעשות הרבה זמן, פשוט המחשב הקודם לא אפשר לי, וזה גם סדרה זמנית כזו, כי למי שלא קורא תגובות, יש בעיה עם מחסום של הרמית כרגע, אז אני לא יכול לצלם, ובגלל זה אני מעביר את זה בכל מיני סדרות זמניות, אז הנה אחת מהן, וזהו! Pick a class when ready! זה היה גרוע. עוד פעם, רגע, לא ראיתי את זה. Pick a class when ready! אוקיי, זה היה יותר טוב. בוא ניקח את השאדו נייט. מה? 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 איפה הסטאפס? איפה הסטאפס? זה יותר טוב, let's go. שתפעל לי את המשחק מחדש, היה איזה באג או משהו כזה, והוא לא נתן לי את החפצים, אז הנה. אוקיי, let's play! אז כן, מפות זה באמת משהו שרציתי לעשות הרבה זמן. עולים? אוקיי. וזהו, אז עכשיו יצא לי לשחק. זו מפה שופ. First time visit shop. עכשיו יצא לי... שלום דחלילה, יס. אני אומר את זה בפעם השלישית. עכשיו יצא לי לשחק מפות, כן, יכול. אז let's enjoy it as much as we can. יש כאן armor. משלמים בשלבים, אוקיי. כתוב פה משהו? Wither Challenge Shop. The shop uses levels as currency. Be careful in multiplayer. Stand close to the button when buying something and wait 5 seconds. Saving up levels is good but dangerous. Make sure you make the right decisions. Good luck. זה המולטיפלייר, אוקיי. אז שם זה ארמור ואוכל וכאלה דברים. ומה זה כאן? חרבות. אוקיי, מה יש לי? Sharpness 2. אוקיי. מה זה? חיים? יש חיים כאילו? אוקיי. אפשר למות מספר פעמים מוגבל או משהו כזה? בסדר. Return to the latest wave. טוב, זה לא עובד. כנראה כי לא היה latest wave. Start game! פאק. פאק, פספסתי את הכפתור, כישלון, כישלון, אוקיי. Start game! כן, אתם לא ראיתם את זה שפספסתי קודם. אתם לא. ואני בטח לא אחתוך את זה בעריכה כי אני עצלן. אז לא ראיתם את זה פשוט. פשוט לא ראיתם את זה. אוקיי. אוו, פנסי! Start next wave ו... Return to shop, אוקיי. I guess we start now! אימאלה, אימאלה, לאג, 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 לאג. אוקיי. אני שומע זומבים? אני לא רואה זומבים. אוקיי, הנה הם. שלום. יאללה, מילי פייט! אתה אוהב לקפוץ? You like jumping? You like jumping? You like partying? You like... פאק. למה יש לי לאגים? אוקיי, זהו. השתחרר. וואו, נייס קראוד. טוב, אני אומר שנלכד את כולם. ונרוץ. לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ, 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 היי. אוי, סיימתי את השלב. סתם, אוקיי, צריך להרוג אותם. באיזשהו שלב. נראה לי שאני ככה אעשה להם רמבלינג כל פעם. אני פשוט לא רוצה שהם יבואו מאחוריי או משהו כזה. וואו, האמת שהרבה זמן לא שיחקתי בקומבט של מיינקראפט, זאת אומרת מול מפלצות. הרבה זמן לא יצא לי פשוט. לא סרווייבל ולא מיני גיימס או משהו כזה, אז זה קצת קשה לי להתרגל, אבל אני חושב שאני אסתדר. אוקיי, אוקיי, we are pretty good, לא לקחתי אפילו היט אחד. לקחתי היט? אתה מתרגם מאנגלית עכשיו, תמיר? כן, זה הקייס? אוקיי. בואו נטייל. Floating around. אתם ראיתם את זה? זה פשוט עושה כזה... ואז הולך לשם. אוקיי, יש לנו 25 רמות. בואו נראה מה נוכל לקנות עם זה. רגע, יש פה עוד. עוד XP. XP. עוד XP. Let's read stuff stupidly. אוקיי, בואו נלך לחנות. Return to shop. חושך! אוקיי. סבבה, בואו נראה. נראה לי שאני רוצה קשת. פלוס פייר, 25 לבלס, אבל אז לא היו לי חיצי. אוקיי, אני אומר שנחסוף, ואז בפעם הבאה נקנה גם קשת וגם חיצים. בינתיים בואו ניקח שיקויים או משהו כזה. או ארמור אולי.
יש לי טורנס האמת, זה דווקא ממש טוב. אה, כאילו אם הם ירביצו לי זה יהיה טוב, אז בואו נקווה שאני לא צריך את היכולת הזו. פושן אוף הילינג יש לי, אז אני חושב שאני רק אקח סטייק אחד. או עוד אחד אולי, לא יודע. ספיד אני לא אקח, נראה לי שזהו, בואו לא נבזבז הכל. גם בטח השלבים בהתחלה יהיו כאילו לא הכי קשים, אז... זה ככה רק בסדר. טה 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 טה. למה? עם מי אני מתחתן? אני מתחתן עם זומבית! יא, גייז! או! תהרגו אחד את השני, לא אכפת לי. עוד אחד שאוהב לקפוץ? נראה לי שיש פה ספוט מקולקל או משהו. פשוט רוצה לעשות לו נוקינג אאוט! לא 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 לא. זה הטעות, זה הטעות, זה הטעות, זה הטעות, זה הטעות, זה הטעות, אמרתי, זה הטעות, אמרתי, זה הטעות, אל תכפגעו בי. לא, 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 לא. אוקיי, אוקיי, יש פה עוד אחד. יופי. וואו, הם יותר מדי פה, הם יותר מדי, הם יותר מדי, בואו אטיסטס. לא. אוי, זה העיף אותי למעלה. אם היה לי קשת יכולתי להישאר שם ולעשות סנייפינג, אבל אין לי. יופי. אני רק רוצה לשתות את השיקוי, leave me fucking alone. אוקיי. כאן. אוקיי, let's start murdering. Murdering, murdering, ring. אוץ', אוץ', אוץ'. אוקיי, not so good. אני חושב שאני צריך להשקיע או בקשת או בארמור. לא, אל תיגע בי. אוקיי. אני רוצה להוריד קודם כל את ה... סקלטונים? אה, אתם רבים פה, יופי. דו-דו. להוריד שניים ביחד, זה יהיה מעניין. יופי. וואו, ראיתם איזה יופי? הוא ירה לחץ, אבל קפצתי. מדהים, מדהים, מדהים. אין, אין, אין דברים כמוני, אין. בוא אליי. זומבי קטן. בוא אליי. זומבי לבן. אתה ירוק, אבל לבן, בפנים. טוב, די, די, תמיר, די. יש פה ילדים קטנים שצופים בך. יש פה ילדים תמימים שלא עשו שום דבר רע. בין בני 7 עד 12 נגיד, אם אתם יותר, כל הכבוד לכם. והם לא צריכים לשמוע את הדברים המעליבים שאתה אומר. הם פשוט לא צריכים לשמוע את זה. זה גזענות כלפי זומבים, ואתה מחנך אותם לעתיד רע. חדל. וואו, הם נראים כמו קליפ של מייקל ג'קסון כזה... וואו. זה כל כך תרילר. He made me a thriller! Thriller night! רגע. זה בטח לא המילים, אבל who cares? רגע, רגע. דו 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 טוב, הם יהרגו אותי. ני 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 אני הורג אתכם. רק אל תיגעו בי באמא שלכם. לא מערב אמהות, לא מערב אמהות. תמיר, הרגע דיברנו על עתיד לילדים שצופים בך. אוקיי. יא! אוקיי. אני אוכל עכשיו. יולה. בואו נלך לחנות. יש פה עוד קצת XP. יש שם עוד קצת הרבה EXP. למה אני אומר EXP? XP! אוקיי. בואו נלך. שופ. דינג! מה? לחצתי. באנו חושך, אוקיי. אוקיי, אז בואו נראה. אני אומר שאני אקנה קשת. אחלה. פאור איי ויאן ברייקינג. ואני אקח... 15 חיצים, ביחד עם 4 שכבר יש לי. זה יספיק לי לפחות לסיבוב הזה. בינתיים, מה, על מה נבזבז השאר? כאילו, חרב אני לא חושב שאני צריך לשדרג כרגע. חיים יש לי 3. אולי שיקויים או משהו כזה? יש פה ספיד, הילינג. אולי אני אקח הילינג אחד, אבל זה די אוכל לי את הכל. אקח טרנד פורשן אולי? נראה לי זה יכול לעזור. שאלה לכמה זמן זה? טוב,
טוב, אוכל אני חייב בכל מקרה. טוב, אני אקח פשוט שני סטייקים. לא יודע אם לקחת עוד אחד. טוב, ניקח עוד אחד, נו, ברמות האלה זה כלום. עדיף לי שאני אוכל לעשות ריג'ן מאשר כאילו לקנות שיקויים. יש פה עוד אחד במקרה שלא ראיתי? ראיתי שם אדום. לא תמיר, אתה מדמיין תמיר. אוקיי. סטארט נקסט וייב. לגינס, לגינס, does whatever לגינס does. ראיתי שם ווידר סקלטון, זה לא טוב לי בכלל. What am I gonna fucking do? וואו, זה היה אסקייפינג מטורף. אני לא יודע אם להתחיל לזה, או לתת להם להרוג אחד את השני קודם. אוקיי, אחד מת. פחות אחד יותר נחמד, as they say. פליז אל תרגו אותי. יופי, אתם הורגים אחד את השני, מעולה. לא. Do you like my bow, bow, boy, my fucking bow, bow, it is not as bow, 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 as my elbow, bow, אימאלה, יש פה. Tell me die with the skeletons. בוא, אוקיי. פו. לפחות עליהם הייתי חייב להוציא את המטען חיצים שלי. כן, תרגו אחד את השני. גם אתה תמות. גם אתה תמות. אימאלה. פאק, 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 פאק. תמות, אוקיי, אוקיי. פאק, פאק, לאכול, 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 לאכול. זה היה מטורף עכשיו. למה אני מבזבז עליו חיצים? משעמם לי בחיים? משעמם לך את מילים. משעמם לך בחיים, תמיר? משעמם? אז אל תעשה את זה. בואו נבהה באש. סתם לא. אני רוצה פשוט לראות אם יש פה עוד או ווידר או סקלטון. כן, יש פה אחד. שעוד מעט לא יהיה. יופי. אני רוצה לעבור במפה ולראות אם יש חיצים. או על הרצפה, או שיריתי ולא נתפסו, כי לא פגעו. אוקיי, נראה לי שזהו. Let's start murdering, ring, ring. וואו, למה אני מגמגם? Let's start murdering, ring, ring. אין, אני לא יכול להיות פשוט כל כך מייקל ג'קסון. דו דו, עוד אחד מהצד. דו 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 דו, מיינקראפט קומבט, קיל אול זומביז. יש להם גרזן. כאילו, אתם לא יודעים שגרזן זה כל כך פאסי? כאילו, עברנו לך... או לא, מיי גאד, זרקתי שם את החרב שלי. לא, לא, פאק. גם זרקתי שם את החרב שלי. כמו פאקינג, אני לא יודע מה. וגם, וואו, אם זה לא שם עכשיו... אוקיי, זה שם. וואו, זה היה כל כך מטומטם. כל כך מטומטם. גם בזבזתי מוות על כלום. וואו, אוקיי. איי איי, life stuff, but you gotta handle it. אולי אני אקנה עוד חיים אחר כך? אני לא יודע. לא, אני חייב לקנות עוד חיצים. עוד חיצים וארמור או משהו, לא יודע. למרות שלא נראה לי שיהיה לי מספיק, כי איבדתי את כל הרמות. אוקיי, יש 21 רמות. עוד משהו פה. נופ, אוקיי. בואו נחזור, נראה מה קורה. אוקיי, רגע. אז ככה. אוכל, טוב, אני חייב לאכול אחד עכשיו. ניקח עוד אחד. עכשיו בואו נחשוב אם אין משהו שאני רוצה לבזבז ב-20. פלוס 1 פרוטקשן. זה פלוס 5. עדיף לקנות אחד של 5 מאשר אחד של פלוס 1. אז אני לא יודע אם לשמור לזה או... שיקוי אחד כרגע יש לי, אז זה כנראה יהיה חיצים. טוב, אני אנסה לכוון לארמור בפעם הבאה. זה מה שאני אלך עליו, אוקיי? Return to the latest wave. זה נראה לי, אם אני זוכר מה שקראתי נכון, אז יש 4 שלבים בכל כאילו קומה. כאילו, ראיתם שהיה 1, 1, 2, 1, 3, אז זה 1, 4, ואחרון, אני חושב. ok,
אוקיי. אוה, אוה מיי גאד. Don't you spawn in my face? Fall off the ceiling in my face.